הטיפול הכירורגי בהפרעת נשימה בשינה מיועד במיוחד לאנשים שהם סובלים מהפרעת הנשימה וסובלים בנוסף גם מעייפות וגם מסימפטומים כמו עליית לחץ דם או מחלות לב אחרות. ובכל בוקר שאני מתעורר בתשע, אני עייף, אני מפעק, אני לא יכול לישון, אני לא יכול לנהוג, אני לא יכול לעצמה הבית, אני עוד שנייה נרדם. הלכתי לאף אוזן גרון, הוא שלח אותי למעבדת שינה. היא מתקשרת על הרופא במעבדת שינה, אומרת, תקשיב, המצב שלך לא הכי טוב, יש לך 48 הפסקות נשימה בשעה. 48 הפסקות נשימה בשעה. זה כמו שמכניסים את הראש שלי לדלי מים כל שנייה וחצי. הפרעת נשימה בשינה זה למעשה מצב שבו זרימת האוויר נפסקת פעמים רבות במשך הלילה. אספקת החמצן למערכות החשובות בגוף נפגעת. אתה לא תרגיש כלום. אתה יום אחד תרגיש שאתה לא חי יותר. שאני לא יכול יותר, לא יכול, לא, פתאום אני אקבל את המכה שלי. הלב והכל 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 משתגע שם, ואתה מאבד את החיים שלך. ברוב המקרים הבעיה היא בבית הבליעה, אבל גם שם יש אזורים שונים שיכולים להיות המוקד של הטיפול. נכנסתי לחדר ניתוח, יצאתי מחדר ניתוח, הרגשתי כבר טוב, פחות מכל הורדתי מהמשקל, זה משהו שקיבלתי בונוס מדוקטור אייל. פעמים רבות הפרעת הנשימה בשינה נובעת מעלייה במשקל, או לפחות עלייה במשקל משחקת תפקיד חשוב בהופעת הפרעת הנשימה בשינה. שבחלק מהאנשים, כאשר אנחנו מטפלים היטב בהפרעת הנשימה בשינה, תהליך הירידה במשקל מוקל, והם אכן מצליחים לרדת במשקל, מה שלא קרה הרבה הרבה שנים לפני כן. היום קמתי בשבע, סתם, כי ישנתי טוב. הכל השתפר לי, כאילו אם אתה לא ישן טוב בלילה, אז אין לך חיים, אין לך שינה, אין לך יום, אין לך לילה, אתה לא יכול לתפקד. היום אני מתפקד פיקס,